ככה תעשו אפקט טעינה מגניב בסמסונג שלכם. אוקיי, אז תיכנסו להגדרות של הטלפון שלכם, תרדו קצת למטה עד שמגיעים למצבים ושגרות, תיכנסו לזה, ופה אנחנו צריכים את השגרות. למטה בצד שמאל נלחץ על זה, ונלחץ פה על הפלוס, ואז איפה שרשום אם נלחץ עוד פעם על הפלוס, ונרד למטה עד שאנחנו מגיעים לפה, מצב טעינה, נלחץ על זה, ונלחץ על בוצע. ועכשיו איפה שרשום לנו אז, נלחץ גם על הפלוס, ונרד למטה עד שאנחנו מגיעים לפה, לאפקטים. ניכנס לאפקטים ונלחץ על השלישי, על אפקט של תאורת אדג' ונבחר את האפקט שאנחנו רוצים. יש פה כל מיני אפקטים, אני אישית ממש אוהב את הזה, שיש פה כמה צבעים, בואו נראה את זה, זה גם יפה, לא אבל זה הכי יפה, ונלחץ גם על מתקדם, ונגדיל את הרוחב שלו, שזה יהיה הכי רחב שיש. בואו נראה את השקיפות, לא, השקיפות זה עושה את זה לא יפה, משך קצר או ארוך, אתם יכולים להגדיר בערך כמה זמן זה יהיה, נעשה את זה קצר, ונעשה בוצע, ונלחץ על שמור. וכמובן ניתן לזה שם, טעינה, נעשה בוצע, וזה הכל, עכשיו זה עובד. ועכשיו כל פעם שתחברו את המתן לטלפון,